אבל לפעמים בא לך להילחם, אתה יודע, לקחת נשק ולהילחם, אומר לך, הקדוש ברוך הוא, אני לא צריך אותך לוחם שם. תקשיבו טוב מה אני אומר לכם, אחים יקרים ואהובים שלי. הלוחם האמיתי זה איזה הוא גיבור? כבוש את הכעס שלך, נראה אותך. תשתלט על הכעס שלך. אתה גיבור? את גיבורה, גברת? את לוחמת? אל תגידי, אני לא מסוגל, את לא לכעוס. אין משפט כזה בלקסיקון. תלחמי בכעס שלך. תשלטי בכעסים שלך. כי את חזקה ואת לוחמת. מספיק אם אני לא יכול. מספיק אם אני לא יכול. בצבא הגנה לישראל יש משפט. כל פעם שאתה אומר למפקד, בתירונות, אתה עומד עם הקיטבק מהזה, בא לך הרסה, המפקד שלך, 20 שניות היית זגעת בעץ, חזרת חזרה. 20 שניות היית שם, אני מסתכל, אני אומר לו, שמה, זה ייקח לי שבועיים, איך אני אקח עכשיו הלוך חזור? 20 שניות, איך אני אספיק? וואלה, זה לא נתפס לי במוח, מה, הוא לא בטבח רציני זה, ואם הקיטבק הוא רוצה שאני ארוץ. הקיטבק עליך, ותרוץ עכשיו 20 שניות היית שם, אני אומר, איך אני אגיע לשם? בסוף הטירונות, 20 שניות היית שם, אתה רץ, אוכל איזה טורף איזה, אחי. כי הבנת שאתה מסוגל. אתם לא יודעים כמה המשפט הזה חשוב לכם בחיים. הצלחות לא בידיים שלנו. תקשיבו טוב מה יגאל כהן הקטן אומר לכם. הצלחות לא בידיים שלנו. אם אני אצליח לנצח את התאוות שלי, אני רוצה להילחם בתאוות שלי. תאוות כסף. לעשות עוד כסף, ועוד כסף, ועוד כסף, ועוד כסף. אני חודש שלים רק נותן לחיילים. רק מוציא ותפילין, ואתה יודעים כמה זוגות תפילין חילקנו כבר. ויצרה אומר, מה עם כסף, אחי? לך תרוויח כסף, לך תעשה כסף. אח יקר שלי, אני רוצה לנצח את אהבת הכסף. אני רוצה כסף כדי לחיות. אני לא רוצה שהכסף ישלוט לי בחיים. אתה רוצה להיות גבר אמיתי, אחי? ואני מבקש מכם נשמות תאורות שלי. מאוד חשוב לי שתבינו את המסר שאני מעשה להעביר לכם היום. בת ישראל יקרה, הצלחות לא שלך. הצלחות לא שלך, אחי. אני לא יודע אם אני אצליח. זה אלוקים יחליט אם הוא ייתן לי סייעתא דשמיא. אני בשר ודם, הוא מאש. יצר רע זה אש. אני לא יודע אם אני אצליח. לא יודע אם אני אנצח אותו. אבל דבר אחד אני יכול להגיד לכם, שאחרי 120 שאני אבוא לקדוש ברוך הוא, ויגידו לי, יגאל כהן, מה עשית כל החיים שלך? אני אגיד להם דבר אחד, הצלחות זה לא שלי. זה שאתם באתם לשיעור, זה לא שלי. זה בורא עולם נתן לי מתנה. אבל דבר אחד אני יכול להגיד להם אחרי 120. נלחמתי כל החיים שלי להיות טוב יותר.